מוקדש לתמר. צלצולי הבוקר משלבים בקלות את נשמתך האדירה, וניצוץ הקשר שלכם חזק בהרבה ממה שאי פעם היה. כי העציץ שהשקטם בכל זמן ורגע יקר הוכיח את גדלותו שנהפך להר. טיולי הערב מתפתחים בריגושם אל תמונה ישנה חדשה, וניצוץ הקשר שלכם איתן בהרבה ממה שאי פעם נברא. כי הפרי שיצרתם בכל רגע מהמם הוכיח את יופיו שנהפך לשלם. שיחות הלילה מתקדשות במורכבותן אל מוכח הרענן, וניצוץ הקשר שלכם רק גדל כמו תותים בגן. כי הענקתם לחומר את הרוח ביסודה והנשמתם את החי בעוד הרבה אהבה.